למרגלות הר יערן בהרי יהודה בלב החורש. יש כמה שלוליות חורף קטנטנות ובהן פריחה של נוריות מים קטנות יפהפיות, שילוב של לבן וצהוב שמטיפות פשוט ריח מתוק ומדהים. אז יש פה שלולית אחת קטנה, רקפות שפורחות באמצע, הכל ירוק ומדהים. אז עוד שלולית אחת קטנה ועוד אחת כאן, והדרך מובילה לשלולית הגדולה שנמצאת כאן ומלאה נוריות. מתקרבים לדבר היפה הזה. איזה יופי של פריחה.